אז איך מנצחים את איראן? במקום להיגרר לעוד ועוד סבבים וישיבה במקלטים, הגיע הזמן להכריע אחת ולתמיד. אני גלעד הר, יושב ראש המילואימניקים דור הניצחון, ובאתי לעשות לכם סדר. כדי להבין את איראן, צריך להכיר את שלושת החוזקות המרכזיות שלה. 1. אורניום. לאיראנים יש 440 קילוגרם של אורניום מאושר, שמספיקים לייצור מהיר של 10 פצצות גרעין. 2. שליטה במצרי הורמוז. השליטה הזאת מאפשרת להם עצירה של תעבורת הנפט של 20% מהתצרוכת העולמית. 3. רשת ארגוני פרוקסי, חמושים ומתוקצבים, שהוקמו על ידי איראן ופועלים למענה ברחבי המזרח התיכון. מנגד, לאיראן יש גם 3 נקודות תורפה קריטיות, שבקושי מדברים עליהן. 1. איראן היא מדינה מפוצלת. הפרסים ששולטים במדינה הם פחות מ-50% מהאוכלוסייה. שאר אזרחי המדינה הזו מחולקים למיעוטים אתניים שונים. 2. תיעוב המשטר. לפי סקרים רבים שפורסמו בשנים האחרונות, לפחות 80% מהאוכלוסייה מתאהבים את השלטון הקיצוני ורוצים סוף סוף דמוקרטיה. 3. צבא מיושן. חילות האוויר והים נמחקו למעשה, וצבא היבשה נחשב לצבא חלש מאוד בדירוג הבינלאומי. אחרי שהבנו את זה, אז מה צריך לעשות כדי להכריע? 3 פעולות שישנו את המציאות באופן קבוע. 1. הקמת קו צינור נפט תת-קרקעי מסעודיה ומדינות המפרץ עד חופי הים התיכון באשקלון. זו הדרך היחידה לעקוף את מצרי הורמוז, לעקוף את החות'ים בבאב אל-מנדב ואפילו את תעלת סואץ. באמצעות קו צינור הנפט הזה נשחרר את העולם מהשליטה של איראן ושליחיה על השלטר של האנרגיה העולמית. 2. בשלוש השנים האחרונות צה"ל אסף אלפי כלי נשק שאיראן שלחו לעזה וללבנון. הגיע הזמן להחזיר את הנשקים האלו למיעוטים באיראן ששונאים את המשטר, וככה לפצל את המדינה ל2 או אפילו 3 מדינות קטנות. 3. רק אחרי 2 השלבים האלו תגיע העת לפעולה קרקעית משולבת של ישראל ואפילו המיעוטים המקומיים שדיברנו עליהם להשתלט על האורניום המאושר ולהוציא אותו מהמדינה האיראנית לידיים בטוחות. נשמע לכם לא מציאותי? אם הייתי אומר לכם לפני 2 שנחסל את חמינאי, את סינואר, את נסראללה ואת הנייה, הייתם חושבים שזה מציאותי? איראן התגלתה במבצעים האחרונים כנמר מנייר שלא מסוגלת להגן אפילו על השמיים שלה עצמה. ישראל היא מעצמה אזורית, והמשימה שלנו בדור הניצחון היא להשמיד סוף סוף את האיום האיראני אחת ולתמיד. זה אפשרי וזה גם יקרה בעזרת השם ובעזרת כוחות הביטחון.